שלום, אני ושחר כאן אחרי תחרות אכילת נקניקיות, שכמובן שחר ניצח, אלוף הסומו הנהדר ושחקן קונטר מצוין. אז שחר, יש לך כמה מילים לצופים בבית שרוצים לראות על איך אתה מסתדר? אז שחר, תגיד, איך זה שאמא שלך הייתה במאסטר שף? שמעתי כאילו שם קורקומבוש ועגבניות. את האמת, אמא שיודעת לבשל כל כך טוב, זה עוזר לי גם כשחקן קונטר וגם כשחקן סומו. זה שניהם יכול לעזור. כי כשאתה משחק בעצם CS, אז אתה אוכל את האוכל וזה עוזר לך להתרכז ולהירגע. יש לי שאלה, תגיד, יכול להיות שבלעת מלפפון? למה אתה מדבר כל כך צרוד, חלש? דבר יותר חזק. תהיה פתוח, אל תתבייש, שחר. אם הרביצו לך בבית ספר, אל תפחד להגיד, תגיד להורים, למשטרה, למישהו, שאני הייתי ילד קטן, גם לי הוא... את האמת, הרגע הפסדתי בטורניר סומו נורא חשוב שהתקיים פה במקום במקום המדינה הזאת שאנחנו עכשיו נמצאים בה, ומחר אנחנו הולכים לשחק פה גם CS. אז בעצם הגעתי לשתי טורנירים, נקווה שבשני זה שלא, בקונטר אולי אני אביא תוצאות טובות, ולא יהיה כישלון גמור, למרות אין כל כך סיכוי. למה הקבוצה שלי, יש שמועות שבלן, קפצת על הכיסא ושברת אותו ונפלת על המנה של ה-ADV דני נובק. כן, אני נוטה לאשר את הסיפור הזה, זה היה כל כך מצחיק, איך שהוא דימח על הרצפה, כולם צחקו עליו, זה היה פשוט אגדי. אתה היית צריך לראות את הפרצוף שלו. אין, נראה לי שלא נשארו לו איך להקליד אינווייטים במירק מרוב המכה שהוא קיבל. הוא כבר לא יכול להזיז את האצבע, הוא משותק. לא נראה לי שהוא יצא מזה שלם ובריא. אז תגיד, שחר, אתה רוצה אולי להגיד משהו לדני בבית? אולי הוא כועס עליך, או יוריד אותך מה-IDV סתם בלי סיבה? אתה יודע, דני הוא ילד חמוד ומסכן, לך תדע, אולי הוא יתעצבן עליך, יהרוג אותך, אתה יודע, הוא כזה. קודם כל, יש לי המון פרוטקציות, אז גם אם הוא יוריד אותי, אני אוכל לחזור לשם. דבר שני, אני כבר כמעט לא משחק, אני מעדיף להתרכז בקריירה שלי כסומואי, ולאכול כמה שיותר בשביל להיות כמה שיותר טוב בסומו, והקונטר זה כבר משהו להעביר את הזמן, ולשחק, ולהשתגע, ולהוציא את העצבים. כי יש שמועות שבל"ג בעומר היה לך קביעה חמורה, כי רצת למדורה ולקחת תפוח אדמה. אז תגיד, תגיד, איך זה השפיע לך על קריירת הקונטנט? האמת, זה היעד שקיבלתי בת הקביעה הזאת, בדיוק היעד שמשחקת עם העכבר, והאצבע שיורים איתה היא כבר לא פועלת כמו שצריך. אז עכשיו אבא שלי הכין לי עכבר מיוחד שיורים בו עם האגודל. אז אני בינתיים יורה עם האגודל, לאט לאט אולי הקביעה תעבור ואני אחזור לשחק עם האצבע הנורמלית. בינתיים אני חושב שאני מסתדר עם זה יופי, וזה עוד עובדה שקונטר סטרייק זה ספורט לכל דבר. יש לי חידת צופים, איך שתי שמנים כמונו יושבים על הספה הזו, איך הם יכולים לשבר? זה פן נורא חזקה, זה גרמני, זה מוצר גרמני. הגרמנים הכי חזקים במוצרים. תגיד, טעמת כבר את הפיצה החדשה שפתחו בהרצליה, קוראים לה...
אכטן בכטן, זה פיצה גרמנית, זה הכי גדולות הפיצות האלה. ואתה אוכל ואוכל וזה לא נגמר, כמו בדדמאץ' של וי גיימס. אתה אוכל וזה חוזר, אתה אוכל וזה חוזר. שמעתי, הולכים לפתוח סרבר נקרא לזה, לפתוח חנות שקוראים לה דדמאץ'. אז התשובה היא שאני כן אכלתי בפיצה הזו כמה פעמים, כמובן יש לי באייפון אפליקציה של מאכלים בכל העולם, אז כמובן שאכלתי שם, טיילתי. אז מה שבאתי להגיד לך, שאנחנו פותחים, שמעתי שפותחים חנות בהרצליה שקוראים לה דדמאץ'. זה חנות שאתה אוכל המבורגר והוא חוזר. אתה אוכל והוא חוזר, ואתה יכול גם להזמין דברים אחרים, כמו אתה 1, 3, 2, וזה פיצה, ואז אתה אוכל וזה חוזר. אתה יכול לבחור איזה מאכל שבא לך, זה נורא טוב, וזה משפר את הקיבה. אם אתה לא יודע, דדמאץ' זה הכי משפר. זה כל שחקן יודע את זה. ואני שמח מאוד שספורט האכילתי מתפתח בארץ ישראל. זה אגדה. טוב, אז חברים, יש לי שאלה, אתם שמתם לב ששחר מנופח מאוד? אני אגיד לכם את האמת, יש שמועות שהוא בא לאייצ'י שהוא היה קטן, זה למה הוא התנפח. עכשיו אתם מבינים את כל הסיפור. עכשיו תקשיבו, יש כאלה שאומרים שאם יראו בו אימק הוא יתפוצץ, אני לא מאמין לזה. עכשיו תקשיבו, שחר פה לידי, ואנחנו... היה מעניין. אז נשמח לראות אתכם שנית. אני ושחר הולכים לתקוע סטייק פרגית שאמא שלו הכינה, ישר שהיא חזרה ממאסטר שף. אז תישארו כאן לתוכנית הבאה, ושחר יהיה מופתע, תפסיק עם המבט הזה, אתה מפחיד את הצופים.